שלום חברים, היום אני בוכה. יאללה. היום אני בוכה עם חברים שלי שאנחנו בקמפינג. ספיישל אפקטים אינטראקטיביים עם הקמפינג, בגלל שהם פה. יאללה, מקשים על הקלטה כדי לצלם. מקישים על הקלטה כדי לצלם, אוקיי? אנחנו צריכים בעצם ללכת לנקודות. אוקיי, אני צריך כאילו שהזומבי לא ייגע בי, ואני צריך להגיע למוזיאון הזה. אוי, יצאתי, לא, אם אני אגיע לכאן הוא יאכל אותי. היי, שוב פעם. היום אני לא בוכה. עכשיו את לא בוכה חושן, את חמודה. אוי, זה מה אני אעשה? טובי, אני מנסה. לכאן, ואז לכאן. יאללה, טלטול! יאללה, אחרי זה אני אוכל לי. רגע. אבל בוא נגוון, ואז תעצבו שלי אוהבים שאני מגוון. אוי, רגע שנייה. 16 המנועים שלי אוהבים שאני מגוון. אוי, לא, טובי. איך לא שמת לב לזה? הלאה דיוויד, צחק. רגע, איך למות? אתה רוצה אחרת? הם זונים על הרצפה. ידי, הבאת לי ערק? מה זה? הבאת לי לא משנה מה קורה, הוא אוכל אותך, דוד. לא? רגע. ראיתי אופנוען מכוער ואני אלחץ על זה כי... שנייה, יש להגים. תעשה אותי, רגע. נו פליז. הילה. איזה מגניב אתה. חכו, כי יהיה הרבה סרטונים. רגע, מה אתם אומרים? אני אעשה סרטון שלם שכאילו ולוג שאנחנו עושים את הקמפינג. כן. ולוג קמפינג מתקרב!